רוצים עכשיו קצת גם לקפוץ בעצמנו מעבר לים, כי יואב מודעי ידידנו ושליח אתר הופס, הוא נמצא עם תמיר סבן, גם הוא שם בארצות הברית, רק תמיר סבן, אתה יודע עם מי הוא משחק? משחק עם הבן של שק. עם הבן של שק, בוקר טוב יואב, בוקר טוב תמיר, מה שלומכם? בוקר טוב. יואב, בוא תספר לנו קודם כל איפה אנחנו תופסים אתכם. אוקיי, אתם תופסים אותנו כמעט 12 בלילה פה בלוס אנג'לס, מחר בית ספר, לתמיר, אני פה על תקן אורח, אבל זהו, מאוד מתרגשים שאנחנו פה, ותודה רבה על ההזדמנות. ואת יודעת למה האיכות כל כך טובה, ואנחנו רואים אותם כאילו הם יושבים איתנו כאן? כי זה הבית של הקונסול, קונסול ישראל בלי, זה אבא של הילד החמוד הזה. טוב, ספר לנו קצת על עצמך, מה סבן הצעיר. אז ככה, אני תמיר סבן, אני לומד בתיכון קרוסוורדס, אני בכיתה י"ב. כפי שאמרתי מקודם, אני משחק עם הבן של שקיל אוניל, שאויב קוראים לו. כבר הוא ככה 2.8 מטרים, פחות או יותר? כן, הוא בול, 2.8. הוא גבוה. הוא גבוה, אבל אני מבין שהוא הרבה יותר טכני מאבא שלו, נכון? זה סגנון אחר קצת. כן, כן, אז ככה, הוא בונה את עצמו יותר שחקן כמו קווין דורנט, הוא רוצה לשחק כמו גארד גבוה, לזרוק מקשת השלוש, לדעת לחדור, למסור, לדעת לעשות קצת יותר דברים משאבא שלו עשה. תמיר, שקיל כבר הגיע לצפות באחד המשחקים או האימונים שלכם? בטח, בטח, אני מכיר כבר את שקיל, הכרתי אותו כמה, כאילו, פגשתי אותו כמה פעמים. יש סיפור מצחיק, בפעם הראשונה שפגשתי אותו, היה אימון הראשון של העונה שנה שעברה, כל ההורים הגיעו, גם אבא שלי הגיע, ושקיל אוניל היה שם. אז אני הלכתי, הצגתי את עצמי, אמרתי, שלום, מר אוניל, שמי תמיר. הוא אמר, אני יודע מי אתה הגעת ממילקן, נכון? זה היה בית ספר הקודם שלי. אמרתי לו, כן, כן, והוא הבחין במבטא שלי. אז הוא אמר לי, מאיפה אתה? אמרתי לו, מישראל. אז הוא כזה אומר לי בעברית, ברוך השם, ברוך השם. גדול. כן, היה לו גם שותף במכללות שלמד איתו ביחד שהוא ישראלי, לשקיל, אז זה תמיד כזה קשר שנמשך לאורך השנים. ספר לנו קצת על עצמך, סגנון המשחק שלך, חלומות, כרגע אתה נמצא במקום טוב להתחיל ממנו. כן, אז אני משחק שוטינג גארד, שתיים. אני נחשב כקלעי של הקבוצה, אני זורק מבחוץ. כן, שריף אמר לך שאתה קלה מחונן. כן, יצא לי לדבר עם שריף אוניל דווקא דרך האינסטגרם, מחר אני אתמוס אותו פעם ראשונה במציאות, אבל לפני שנה דיברתי איתו באינסטגרם, אמרתי, בלי שתמיר ידע, שריף, ספר לי משהו על תמיר, אז הוא אמר, תשמע, הוא אחד הקלעים הכי טובים שראיתי, גם שריף אמר את זה וגם שחקן בשם איירה לי, שהיום הוא משחק באריזונה, אחד המכללות הטובות בארצות הברית. הוא אמר, תמיר פשוט הצלף שלנו, במילים האלה. טוב, אנחנו צריכים קלעים בכדורסל הישראלי, תמיר, אז תמשיך לעבוד על הידית ואנחנו נהיה בקשר. חבר'ה, תודה רבה לכם, ושיהיה לילה טוב. יש בית ספר. תודה רבה לכם. יפה. כישרונות מעבר לים, צריך לעקוב אחרי הילדים האלה, זה מה שבטוח. וגם אחרי הילדים האלה צריך.